לא הזמנו לפה אנשים שהם בעד ההפלרה, ניסינו, אני ניסיתי להשיג, לא הצלחנו להשיג אנשים שהם בעד ההפלרה, וזה לא דיון שהוא שווה ערך, אבל אני שווה נפש עם זה, מכיוון שבדיון בכנסת, בעצם אף אחד מאלה שהיו נגד ההפלרה, לא הוזמנו להופיע ונשארו בחוץ. כל אחד יציג את עצמו, שמי גיא ג'אנה, מכל עם. מייקל רפאל, אני יושב ראש פעולה ירוקה, אקטיביסט הרבה שנים. יעקב גורמן, מעמותת איזון חוזר. אנחנו פעילים להפסקת ההפלרה בישראל, שלמעשה הולכת להתחדש, ואנחנו רוצים לשמור על המדינה הלא מופלרת. אהוד לשם, מהנדס תואר של הנדסה כימית, תואר של הנדסת מים. הייתי 30 שנה במשרד הבריאות, והייתה לי נגיעה לנושא של ההפלרה. פרשתי ממשרד הבריאות ב-2003. דוקטור דניאל מישורי, אני חבר סגל בכיר בבית הספר ללימודי הסביבה על שם פורטר באוניברסיטת תל אביב ובחוג לגיאוגרפיה. חקרתי את נושא ההפלרה, כתבתי יחד עם פרופסור דני רבינוביץ' חוות דעת מומחה נגד הפלרת המים שהוגשה לבג"ץ של חברות הכנסת יעל גרמן, שרת הבריאות לשעבר ויעל כהן פרן, וכתבתי מספר מאמרים נגד הפלרת מים. היי, ערב טוב, שי דנון, בעל העמוד מעלים את התדר, בעל האתר מעלים את התדר, ומה שמעניין אותי זה להגן על הילדים בעולם שלנו, הדיגיטלי המתועס הזה. זמן רב הייתי בעם של נושא ההפלרה, ונמאס לי, ואני לא מוכן לתת לזה לקרות, אז בחודש האחרון אני עושה רעש, והנה אנחנו בשידור הזה. ערב טוב, שמי מלודי, ואני קודם כל אמא מודאגת, אני במקור אמריקאית, אז אני חייתי עם הפלרה רוב החיים הבוגרים שלי, אני רואה את התוצאות היום, אני לא מוכנה שזה יקרה. אני יזמית בחיים המקצועיים שלי, ואני מתכוונת להביא לפה את כל הרוח של היזמות והחדשנות, ואנחנו נגרום לזה לקרות, תשמעו אותנו. אמיר אהרון, פעיל חברתי בנושא סביבה, מפעיל לעמוד הנדסת אקלים, עוצרים את מונסנטו, דף נגד ההפלרה ועוד. צריך להתגייס ולעצור את הכוונה של ממשלת ישראל לדאוג שוב לבריאות השיניים שלנו, בדרכים מאוד עקלקלות. היי, אני אורלי כהן, אני מתרכזת צוות טכנולוגיה של כל העם. אני כאן לתמוך טכנית בשידור ולהעביר שאלות מהצופים בשידור עצמו. תצטרף לנו גם יעל כהן פארן במשך השיחה, אם היא תגיע. היה פה התנגדות קצת לחברי כנסת, אבל אני חושב שיעל יש לה הרבה סעי בנושאים הסביבתיים, והיא עושה עבודה יפה מאוד. אז אהוד, אליך, סקירה מהירה על הפלרה. אוקיי, ראשית כל נתחיל בזה שלפי חוק המים, המים, מקורות המים שבמדינה הם קניין הציבור. זאת אומרת, מי שרוצה לעשות משהו, המים הם של כולנו. שבשנות ה-90 מצאו פתאום בא רופא אנגלי ואמר שההפלרה זה הדבר הכי טוב שישנו, ואז עשו פיילוט באחד הקיבוצים, אף אחד לא יודע מה הכניסו שם, ואף אחד לא יודע איך היה מעקב, אני אז הייתי סגן, אני לא יודע, את אלה שהיו מעליי בקיבוץ במשרד הבריאות, אף אחד לא יודע שום דבר. מה שקורה כרגע ב-2002 נכנסו התקנות, ב-2002, וב-2014 הסתיימה ההפלרה, שרת הבריאות יעל גרמן ביטלה את החובה, בעזרת העמותה של יעקב גרמן ידידי, ביטלנו בבגץ, ביטלנו את כל הפרקטיקה של ההפלרה. עכשיו, מה זה הפלרה? הפלרה זה החדרת חומצה פלורוציליצית, שמקורה בפסולת כימית של מפעלי כימיקלים בשנים, ולשם יש, כשאתה קורא את המצלה, אתה ממיס אותו בחומצה גופתית חזקה, ואז יש שם בכל, יש שם ארסן, יש שם זרחן, יש שם קליום, יש כספיק נקל, יש שם אפילו אורן, יש הכל. כל זה, למעשה, הפסולת הזה, לפי חוק החומרים המסוכנים, 93, הייתה חייבת להיות מנוטרלת באתר מיוחד. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. ב-2014, שהתבטלה ההפלרה, משרד הבריאות פרסם באתר שלו, רבותיי, אנחנו נכנסנו לעולם המודרני, אין יותר הפלרה, ההפלרה ישנה היום באירלנד, החובה ישנה רק באירלנד, ישנם מדינות באירופה שאפילו ישנם חקיקה שאסור לעשות הפלרה. עכשיו בואו נלך לראות מה זה. אם אני הולך לשאול את הרופא,
לא אני, בכנסת, שאלו כמה פעמים את דוקטור שלמה זוסמן, שהוא מנהל אגף בריאות השן, האוטוריטה במשרד הבריאות, הוא אומר פשוט, הוא מצוטט בפרוטוקולים, תאכל סוכר, תשתה מים עם פלואוריד, בריכוז האופטימלי, לא יעזור שום דבר, תהיה לך עששת, פלואוריד זה לא חיסון, זה אומר דוקטור שלמה זוסמן. עכשיו יש דבר מעניין, דיברתם על בלוטת המגן, בלוטת הקריס. היה מחקר של משרד הבריאות, שאומר, ב-2012, הוא עשה מחקר מ-99 עד 2012, ואז הוא בא ואומר, שמ-1999 עד 2008, גדלו מספר האירועים של הסרטן, של סרטן של בלוטת הקריס. רבותיי, זו התקופה שבה הפלירו את המים. עכשיו, מה זה המחלות שם? זה סרטן העצמות, פגיעה בתפקוד בלוטת התריס, הצטמרות מתכות כבדות בגוף האדם, פלורוזיס, נזקים כרומוזומליים, פגיעה במערכות העיכול והעור, פגיעה בפעילות אנזימים רבים, התריס, ירידה במשקל. כל זה, משרד הבריאות אומר, זונח את זה. אבל משרד הבריאות כל הזמן מדבר על העיקרון ההיזהרות המונעת. וישנם מאות מחקרים שמצביעים על כל המחלות האלה. עכשיו, אתם יודעים מה? בכנסת שמוצאים חקיקה, אז מכינים, יש מכון המחקר המדע של הכנסת, ב-2011 מוציאו דוח, קיים, שאומר ככה, יש שורים בהפלרה, תהליך ידידותי לסביבה, מכיוון שהכימיקלים שבהם משתמשים בתהליך זה, חומצה פלורוצליצית, הם תוצרי לבית של ייצור תעשייתי של דשנים זרחנים. לפיכך, בזכות ההפלרה, קטנה כמות הפסולת של הרעילה לטיפול. זאת אומרת, ברגע שהכניסו לי את זה לתוך חמי שתייה, אז יש פחות פסולת לטפל. רק רגע, השאלה שלי עכשיו למנכ"לי תאגידי המים, להכניס את זה לתוך, אני כלי קיבול? הכלי קיבול זה רמת חובב, ודרך אגב, אתם זוכרים שלפני כמה חודשים, ברותם דשנים, הסכר שם של הבריכות, וזה הלך הכל לנחל השילים, היה שם חומצה פלורוצילית, עכשיו היה מכון מחקר, שאומר ב-2002, שיעור הששת היה 54%, ב-2014, 63%, ואז כותבים שם, המשמעות זה עלייה של 9%, 9% מ-2002 עד 2014, יש 63% במקום 54, יש עלייה בששת, ומה הם אומרים? צריך להפליר, אבל רבותיי, זאת התקופה שהייתה הפלרה, וכל המחקרים מצביעים, שדווקא איפה שיש הפלרה, הנזקים יותר חמורים, יש יותר הששת, וזה במחקרים. עכשיו בוא נגיד שלמעשה שהולכים לתת לי תרופה, שאני הולך לחוק יסוד זכויות החולה, אז הוא צריך להסביר לי מה זה, הוא צריך להסביר לי מה התרופה, מה הסימפטומים וכל הדברים האלה. ומה שאומרת היועצת המשפטית רשות המים, זה תרופה. אתה בתקנות של בריאות העם, אתה לא יכניס תרופה, אתה יכול לטפל במים, אתה יכול לשים כלור, שזה חומר לחיטוי, אבל אתה לא יכול לכפות תרופה, וזה הוא מגדיר כתרופה. עכשיו מה שקרה ב-16 לשלישי, כאשר התחלף סך הכל, מאז שיעל גרמן נהפכה כבר לחברת כנסת ולא לשרת הבריאות, התחלף סך הכל צבע שלטון. ברגע שצבע שלטון התחלף, בא ליצמן, והוא מחזיר את ההפלרה, ואז כמו שאמרנו, היו שם ממש עימותים שלא רצו לשמוע את האנשים שמתנגדים. אמסלם, יושב ראש, אני חושב שאתם מכירים אותו, לא נתן לו כמעט להתבטא, היו חסרי סבלנות, היו איזה 5-6 חברי כנסת, 2 דקות לפני הסוף, הגיעו עוד איזה 5-8 חברי כנסת, ואז חברת הכנסת יעל כהן פארן אומרת לדוד אמסלם, איך הם יכולים להצביע? הם לא היו בדיון, הם לא יודעים מה היה שם. ואז הוא אומר לה, וזה הכל רשום בפרוטוקול, אומר לה, ברוכה הבאה לכנסת ישראל. ואז הם הגישו, יעל כהן פארן ויעל כהן גרמן, יעל גרמן הגישו בג"ץ באמצעותו של ידידי היקר דוקטור דניאל מישורי, ועמותת איזון חוזר, יעקב גרמן, הגשנו גם כן בג"ץ שאני כתבתי את חוות הדעת. יש לנו בעיה, אני כבר מסיים, יש לנו בעיה קטנה עם הבג"ץ. בבג"ץ מ-1980 אומר ככה, בית המשפט מניח כמעט כדבר מובן מאליו, שיש או שתיתכן הדעות אחרות השונות את קביעתם של המומחים, המוסמכים על פי חוק, אלה של דעתו אחרות, הן אינן נודעות שום נפקות מנית. מה שזה היה שם הנושא של שימורי נון, אז הוא אומר ככה, הרופא הווטרינרי הממשלתי, הוא הבודק,
הוא הקובע, הוא הפוסל, אפילו חולקים עליו כל חכמי הווטרינרים. זאת אומרת, מה שהם יגידו, נכון או לא נכון, לא שומעים את משהו אחר. אם יבוא דניאל מישורי, לא ספרו אותנו. בא בבית המשפט לפני כמה חודשיים, משהו כזה, אומרת נשיאת בית המשפט בדימוס, היא אומרת, הנושא אם זה טוב, לא אני קובעת משרד הבריאות, אם זה רע, אני לא קובעת, זה משרד הבריאות, אם זה יש פה מידתיות, לא אני קובעת, גם מידתיות, כאשר כל חולי הסרטן, הבלוטת התריס, הם שסובלים, ושהתרופה שלהם זה יוד, והפלור הוא בראש הרשימה של האלוגנים, ושאתה מקבל תרופה עם יוד, אתה מקבל תרופה עם יוד, הפלור מנטרל אותו, וזאת הסיבה גם שפתאום מצאו שיש יותר סרטן בתקופה שבה היה הפלרה. דרך אגב, היוד הרי נמצא גם בצמחים, ואנחנו משקיעים בקולחים, אנחנו מדינה שמתגאה שאנחנו מספר אחד בעולם בהשקעה בקולחים, ויש שם פלואור, וזה מחסל את היוד. עכשיו תראו רבותיי, היינו בוועדה מייעצת, לא, זאת אומרת, מה שאמרה בית המשפט אמר, אוקיי, אני לא קובעת את זה, אבל הם לא עברו דרך איזו פרוצדורה מסוימת, יש ועדה מייעצת. נקבע לשביל 11-2017, ממש לפני כחודש, ואז גם דוקטור דניאל מישורי ביקש להופיע שם, ואני כתבתי מכתב ליושב ראש, לפי סעיף 3-6 בנועל הישיבות, היושב ראש יכול להזמין אנשים רלוונטיים. אני כתבתי מכתב, לא קיבלתי תשובה, באתי, ישבתי ליד החדר שכולם נכנסים לשם, ואני אומר לו, למה לא הזמנת אותי? הוא אומר, אני לא חייב להזמין, לא רוצה להזמין אותך, אתה לא מוזמן. אבל כשאני יושב בחדר שם שלוש שעות, נשארתי מהמחשב, בלפטופ בינתיים, ואני רואה את מצעד המקהלה המזמרת, שלושה אנשים מוועדת הדין, ופרופסור אלי סומך. כל ארבעת האנשים האלה, הם היו בעד ההפלרה. בדיון דרך אגב, מישהו שאל רק לי, למה היה עוד בחוץ? למה היה עוד לא בפנים? אז אמרו, אני לא הזמנתי אותו. זה בבירוקרטיה. עכשיו, מה שקרה פה, ההחלטה היא אי שיתוף הציבור, התעלמות מהציבור, התעלמות מוועדות מומחים, התעלמות מוועדות הכנסת, אי מסירת אמת לציבור, אי חשיפת מידע לציבור, זלזול בציבור. בציבור כאן נפל קורבן להחלטה בלתי סבירה בעליל של משרד הבריאות. דרך אגב, מה שאני טוען, שלמעשה מנכלים ויושבי ראש תגידי המים, הם למעשה, הם השליחים. הם יבצעו את התקנה שהיא בלתי חוקית בעליל שדגל שחור מתנוסס מעליה. אם מישהו זוכר את הביטוי הזה מאיפה שזה בא, מכפר קאסם. זה תקנה בלתי חוקית בעליל שדגל שחור מתנוסס מעליה, מסיבה שכולם יודעים, גם המנכלים וגם יושבי ראש וגם המנדסי התאגידים יודעים שזה נגד, אבל בכיוון שהם לא רוצים לאבד את הכיסא שלהם, אז אם תהיה להם הנחיה הזו, הם יעשו את זה. ומי אנחנו? אנחנו שום דבר. אני אגיד רק עוד מילה, עוד מילה אחת חשובה, עוד מילה אחת חשובה, בוועדה ב-16 לשלישי, שר הבריאות לא אמר דברי אמת, והוא אמר בין השאר, שמי שישלם על ההפלרה, זה משרד הבריאות, אבל כשהוא הגיע לרשות המים, הוא בא ואומר לרשות המים, אתם תממנו במחיר המים, זאת אומרת, בסיכומו של דבר, שאנחנו מתנגדים לזה, אנחנו גם נשלם על זה. הבג"ץ האחרון שהגשנו, אחרי יעל גרמן ויעל פארן, הבג"ץ שלנו היה על הצד המקצועי, בעיקר, בעצם על זה שההפלרה הזו הרעלה, והתייחסות לכל ההיבטים המקצועיים של ההפלרה. לצערנו הרב, בית המשפט העליון, והסביר את זה יפה, אהוד לשם, שהוא כתב את חוות הדעת המקצועית בבג"ץ שלנו, התעלם לחלוטין מכל הצד המקצועי, נתן את הקרדיט המלא, מרים נאור נתנה את כל הקרדיט למשרד הבריאות, מה שהיא לא עשתה בבג"ץ ב-2012 שהגשנו, וכתבה שם שזו פרקטיקה מיושנת. היום למעשה הבג"ץ שלנו הוא בצומת, בית המשפט העליון נתן בעקבות סעיף שיעל גרמן ויעל פארן שמו על הצד הפרקטי בנושא הוועדה, נושא טכני לחלוטין, רק שם הם שמו דגש, ובעצם הפרצה שהשאיר בגץ לנו, בעקבות הבגץ הזה, שיב לבית המשפט, אבל וכרגע נראה שאין התייחסות אמיתית של בית המשפט לנושא הפלרה, נראה שברמה הטכנית, נראה ככה, כרגע, שבית המשפט מכיר ומקבל את האמירה של משרד הבריאות, שההפלרה היא דבר
טוב ונחוץ. כלומר, הוא מתעלם לחלוטין מהצד המקצועי. אנחנו הולכים להגיש תשובה בימים הקרובים לבית המשפט העליון, ואני מקווה שיקבלו את התשובה שלנו וימשך הדיון. ירחיב על זה דניאל מישורי, על הבג"ץ של יעל גרמן, שהם כבר נתנו תשובה לבית המשפט העליון. אני כתבתי עם פרופסור דני רבינוביץ' חזה דעת מומחי. העתירה טענה מספר טענות משפטיות שהבג"ץ לא התייחס אליהן. כולל העובדה שזה מנוגד לחוק חומרים מסוכנים, וזה מנוגד לחוק זכויות החולה, וכבוד האדם וחירותו, וכדומה. מכיוון שכופים פה בכוח קבלה של חומר שהוא מסוכן, שהוא במחלוקת, וכשאני אומר במחלוקת, אני מתכוון שרוב העולם כבר הכריע נגדו, למעט מספר מצומצם של מקומות, ובהם, ככל הנראה, משרד הבריאות אצלנו. ובסופו של דבר, הבג"ץ לא הסכים לדון בטענות הענייניות והעקרוניות של העתירה, ולא התייחס לחוות הדעת המקצועית שהוגשה יחד איתה, אלא הסתפק בטענה שהפרוצדורה של האישור שמשרד הבריאות ככל הנראה נקט בה לא הייתה מלאה והיה צריך להיות שם עוד איזשהו פורום של ועדה מייעצת. אותה ועדה שכבר שמענו עליה שהתכנסה בשביל לעשות וי על הפרוטוקול. אז אפשר להגיד שהסיפור של בג"ץ הוא סיפור של אכזבה במובן הזה שאנחנו עדיין בתהליכים, אנחנו מקווים שאנחנו נוכל למשוך את ההליך זמן מספיק כדי שהנושא של ההפלרה ייפול, אני מקווה, בעקבות אותה פעילות ציבורית שאתם כרגע מריצים, מכיוון שכרגע בית המשפט, בוא נגיד במילה אחת, הוא מאכזב. אתה יכול לספר על מה זה פלואור באמת? כלומר, להסביר מה זה הפלואור שאמורים להכניס למים לבין פלואור רגיל? בוא נדבר על פלואור רגיל קודם לכן. זה אחד החומרים הכי רעילים בטבע. כן, זה, בוא נגיד לגוף הוא מסוכן כמו אופרת או כספית אורניום, אבל אם אתה כבר נפגש עם אחד מהחומרים האלה, עדיף להיפגש עם אופרת, אופרת היא לא עושה לך קביעה. אם טיפה של פלואור תיגע לך ביד, אוי ואבוי. כן, זה אחד החומרים הכי רעילים, הכי מסוכנים, הכי חריפים, כאשר הוא עובר בצנרת, בין אם זה מקורות ובין אם בצנרת הביתית, הוא יעקל אותה, כן, הוא לוקח ברזל ועושה ממנו חלודה. אתה לא רוצה להתעסק עם פלואור באופן כללי. עכשיו, הפלואור כל כך מסוכן שבהתחלה, ממש לפני יותר מ-100 שנה שהתחילה חקיקה של חומרים מסוכנים, פלואור היה הדבר הראשון שהסדירו. למה? כי פועלים מתו במפעלים בגלל פלואור, ושכנים של מפעלים שעשו שימוש בפלואור בגלל התכונות החריפות שלו, כמו לדוגמה, אתה יכול, באמצעות הפלואור אתה יכול לזקק אלומיניום, כן? אז היו פגיעות בשכנים ובשדות ובשכנות למפעלים, והחוקים הראשונים של חקיקת חומרים מסוכנים הייתה על הפלואור. עכשיו אנחנו ממשיכים כמה שנים קדימה, קצת לפני מלחמת העולם השנייה וקצת אחריה, עולה טענה שכשיש ריכוזים נמוכים של פלואור במים, יש שיפור במצב העששת באוכלוסייה. השיפור הזה, השיפור לכאורה הזה, הופיע יחד עם פלואורוזיס השיניים, שזה הרעלה של הגוף, שמופיעה קודם כל כפגיעה בשיניים, שרואים אותם עם כתמים חומים או לבנים, ובמקרים יותר קשים, אנחנו מדברים גם על השברים בשיניים, סדקים בשיניים, זה מגיע גם לעצמות, וזה מגיע לכל מקום בגוף. ואז מתחילה, נקרא לזה, מתחילה תיאוריה רפואית, שהיא כיום שולטת בעולם רפואת השיניים, שאומרת שפלואור זה טוב ולכן פלואורידים מסוג מסוים, יש כל מיני תרכובות, אבל יש פלואורידים גם במשחות השיניים, ואחרי שבדקתי את העניין, אני כבר לא מצחצח במשחה עם פלואורידים. אבל התרכובת שיש במשחות השיניים
זו לא אותה תרכובת שיש בפלואורידים בקרקע, ששאריות מהם יכולות להיות לפעמים במים, וזה לא אותה תרכובת שמביאים ממפעלי הדשנים והפוספטים. זאת אומרת, זה תרכובות אחרות, אבל הפלואורידים עצמה, בכל תמהיל שלא יהיה, בכל הרכב שלא יהיה, זה רעלים. ברגע שאתה שומע פלואור או משהו, אתה יודע שאתה לא רוצה להכניס את זה לגוף. כי פלואור הוא רעל, וכאשר אתה שואל את הרופאים איך הדבר הזה עובד, אז או שהם לא נותנים תשובות, או שהם נותנים תשובות חלקיות. תשובה חלקית זה להגיד, למשל, זה מחליף את האמייל המקורי של השן בחומר אחר. במקום הידרוקסי אפתית, יש לנו פלואור אפתית. מי שמע שרופא מחליף את החומר המקורי של הגוף בשביל לשפר את הבריאות? ואז אתה שואל אותם, רגע, ומה זה עושה לעצמות? לא יודעים. אבל יש מידע מה זה עושה לעצמות, זה מצטבר לעצמות ומשנה גם את ההרכב של העצמות. ומה זה עושה לבלוטת התריס? אבל ידוע בספרות, זה פוגע בבלוטת התריס, זה גורם לנו להפרישיות וכך הלאה. זאת אומרת, יש סדרה של שאלות שהם לא טורחים לשאול את עצמם. מנקודת מבטי, בתור איש אקדמיה, אני נדהמתי והתאכזבתי. מבחינתי זה מדע לכאורה, זה פסאודו-סיינס, זה משהו שאף אחד לא לוקח עליו אחריות. כשאתה ניגש למומחי משרד הבריאות ואתה אומר, אתם בדקתם את הדברים האלה? אתם בדקתם לדוגמה מה קורה עם בלוטת התריס בישראל בתקופת ההפלרה? הם אומרים לא, אבל גם לא צריך. כי מפלירים מים כבר 70 שנה בארצות הברית, בקנדה, במקומות כאלה. ואין בעיות. מה זאת אומרת אין בעיות? ארצות הברית זה לא מקום בריא. ארצות הברית זה מקום עם הרבה בעיות בריאות קשות. אבל לא תורכים לבדוק את הדברים האלה. וכל אחד סומך שמישהו אחר בדק ומצא שהכל בסדר. וכמובן שזה לא קורה. אפילו המחקר שנעשה פה בארץ על ידי פרופסורים לרפואת שיניים, שתומכים בהפלרה, הם בדקו ערים מופלרות לעומת ערים לא מופלרות בישראל. ומצאו שבערים מופלרות יש עלייה בפלואורוזיס השיניים. שזה אותה התחלה של הרעלה שמתחילים לראות בשיניים. פגיעה בשיניים על ידי חומר שאמור להועיל לשיניים. ואז אתה קורא מה שהם קוראים בסוף המחקר, הם אומרים, מכיוון שהעלייה בפלואורוזיס דנטלי זהה לעלייה שראינו גם במקומות אחרים בעולם, אין פה סיבה לבעיה, אין סיבה לדאגה, ואפשר ומומלץ לכן להמשיך עם הפלרת מים. זאת אומרת, האנשים האלה בכלל לא קוראים מה שהם כותבים. מכיוון שהם סומכים שמישהו פעם בדק ומצא שזה בסדר, אבל האמת היא שהם לא טורחים לבדוק. הם אומרים לדוגמה שהפלואורידים הם אחד האופנים שהם מחסנים אותנו לכאורה מהששת, זה שהם פוגעים במנגנונים של החיידקים, ולכן פוגעים בחיידקי הששת. רגע, ואם אין לה לגוף האדם מנגנונים זהים, איך זה עובד ביחס לגוף האדם? הם לא אומרים. מבחינתם זה לא סוגיה. הם מבחינתם השיניים קיימות בנפרד משאר הגוף, הם לא שואלים שאלות על אוכלוסיות רגישות, לדוגמה, חולי כליות, יפרישו פחות פלואורידים, ולכן יהיו חשופים יותר לבעיות בריאות. יש המון חולי כליות באוכלוסייה, אף אחד לא מדבר עליהם. ומה עוד? שאומרים לנו שיש תקן, אבל התקן הוא עתק מאירופה. אבל בתקן כתוב בטבלה שאסור לעבור 8 פרמטרים, אסור לעבור מינון מסוים. אבל יש שם הערה בתקן הישראלי, שחייבים לבדוק את כל החומרים, לא רק את 8 חומרים, ואז הם מנפנפים ואומרים, אנחנו בדקנו, אבל בדקו רק 8 חומרים. ומכון התקנים אומר, אנחנו בדקנו את 8 חומרים וזה בסדר, אבל הוא לא בדק את הכימיה מלאה, שזה 110 חומרים, הוא לא בדק את זה. ואתם יודעים מה? ועוד השרון, מעבדה מוכרת ומוסמכת לקחה בדיקה איפה שמגיעים מים ממקורות, ואיפה שיש מים מבאר. מים מבאר לא עשו הפלרה. מים ממקורות מצאו שיש שם פטלטים. פטלטים פי 10 מהתקן. ואם אתם ראיתם השבוע בטלוויזיה, על הפלסטיקים של התינוקות שמחתים וכל וכל, יש פטלטים. עכשיו, מה זה הפטלט?
במקורות שמדווחת על מה שקורה בהפלרה, היא באה ואומרת, המחברים והפלסטיקים הוקלו, הוקלו בעין, בגלל שהחומר כל כך קורזיבי, הוא עיקל אותם. והיה תקופה שפתאום חצי שנה לא סיפקו את החומצה. לא סיפקו את החומצה, ומשרד הבריאות כתב את זה באתר שלו, לא סיפקנו את החומצה חצי שנה, בגלל שהיה צבע צהוב לחומצה. לגבי ההגדרה, פלואור, מי שלא הבין, זה גז. בטבע, כלומר, ולא מוצאים אותו בגז, הוא כל כך חזק שהוא מתרכב עם כל דבר. הוא נמצא בגז סרין, זה החומר הפעיל בגז סרין, מה שומעים בסוריה. זה נמצא ברעל עכברים. זה נמצא קצת בתרופות שמטפלות בנפש. זה חומר פעיל, שאומרים הלוגן, להבין שזה גז. בטבע הוא מופיע לפעמים כקלציום פלואור, כנטרן פלואור, אבל לא משנה באיזה צורה, גם בצורקיה במשחות השיניים, מה שאמר דניאל מישורי, וגם אם זה מופיע במעיינות פה בישראל, בגלל שהפלירו כל כך הרבה וזה הגיע מהפלרה ממים חוזרים, עדיין הלוגן, היון השלילי הזה, פשוט פוגש את הגוף בצורה קשה בכל דבר. וכשמדברים על פלורוזיס, דיבר על זה דניאל מישורי, זה אומר שתינוקות, הנצת השיניים שלהם, כשיצאו להם כבר השיניים, הם היו עם כתמים. זה אומר, זה לא שהשיניים נפגעו, זה אומר שהעצם יצא החוצה, פתאום רואים עליה נזק. אם על השן שיוצאת לתינוק יש נזק פלורוזיס כתוצאה מפלואור, תחשבו מה קורה לו על השלד. אם הדבר הזה יצא לפועל, אנחנו נתעורר פה, זה לא בקטע של אוי מה עשינו, זה יהיה הרבה יותר חמור מזה, ואני ממש עצוב לי מזה, כואב לי מזה, ואת כל מה שאני עושה בחודש האחרון, במיוחד, לא חד, זה בשביל לגרום לאנשים להבין, זה חמור ביותר, זה לא לגנוב לנו עוד מיליארד, זה לא. זה להכניס רעל לתוך הגוף שלנו, וזה מגיע מעבר לפוליטיקאים. אני בא מאזור איכות הסביבה, כמו שאתה יודע, ומה שלא מפתיע אותי, כמה שזה, שמעתי כמה מהחבר'ה שאמרו שזה לא עולה בדעתם, שחברות בעצם ירעילו אותנו בכוונה, אז כאדם שבא מאיכות הסביבה ועוסק בנושא הזה כבר 30 שנה, אז אני רואה כל הזמן דוגמאות של חברות שאין להם שום בעיה ללכת ובשביל רווח לזהם וללכלך ולהרעיל אנשים מסביבם. אני חושב שעם הפלור, עם מה שאני בדעתי בנושא הזה, חברות בעצם יוצאים פה בשכר שפשוט לא יאמן, לא רק שהם לא צריכים להטמין את החומר המסוכן שהם יוצרים, שזה דבר מאוד יקר, אלא הם הולכים והם עושים ומשליחים את זה לתוך המים שלנו. אז יש פה איזה רווח כפול של החברות האלה. מי הם החברות האלה? אנחנו יודעים שפוספטים זה חלק גדול מהשאריות באים מתהליך של חיפוש בפוספטים, אז אנחנו יודעים שהחברות האלה, חלק מהחברות האלה יהיו הולכים להיות במכרז הזה. ואני חושב שכאקטיביסט צריך להביא את זה לחברות האלה, למשרד הבריאות, ולאלה שמקבלים את ההחלטות לשים רעל כזה בתוך המי שתייה שלנו. סין, רוסיה, העולם לא מפליר, מדינות שאנחנו תופסים אותן כלא מבינות. רוב העולם גם מבין היום יותר ויותר שנושא השיניים זה בריאות השן, זה תודעה לבריאות השן והיגיינת הפה, ולשתות נוזלים רעילים הם לא שיתנו את הפתרון. אירלנד עכשיו, ממש ברגעים האלה, נערה בת 17, התחילה שם משוב של הפגנות, ויכול להיות שבאירלנד גם בקרוב תפסיק, אז אני רק אומרת את זה כדי שאנשים גם בבית שקופים שיבינו שאפשר, אם ילדה בת 17 הצליחה, להביא ציבור שלם, ואני ראיתי את זה ביוטיוב, ואני אחר כך יעלה את הלינק, אז אתם יודעים, גם אנחנו יכולים, אנחנו מבוגרים, אנחנו הרבה, ילדה אחת הצליחה, האמת תנצח בסוף. בשנים הראשונות, מי שסיפקה את החומצה הפלורוסיליצית, היא חברת מכתשים מגן של האחים עופר.
לאחר מכן התקיימו הפגנות גם מול מכתשים הגן, ואז בעצם זה הועבר כביכול לספק אחר, שאיננו ידוע, ונגיע למי יספק היום את החומצה הפלורוסיליצית, אז כבר בסוף 2015 הגשתי שאילתה למשרד הבריאות, ממספר שאלות, ואחת מהן היא מי תספק כמובן את החומצה הפלורוסיליצית במידה וההפלרה תוחזר. התשובה שכתובה על ידי משרד הבריאות היא שא' זה יעשה על ידי ספקי המים, ושלא ידוע להם כעת מי יספק את החומר. כלומר, בעצם בתשובה של משרד הבריאות הם טוענים שעד שלא יתקבל ההחלטה להחזיר את ההפלרה, אז גם אין מי שבעצם יספק את החומר הזה. ופה עולה שאלה עוד יותר מעניינת, והיא על כל ההליך בעצם של החזרה או של הרצון להפליר את מי השתייה. וזה משהו, לפני שנתיים פתאום שלושה חברי כנסת, יעקב בן מרגי משס, חנה סוויד, אני לא טועה, מהרשימה המשותפת, ואם אני לא טועה זה היה ליצמן מהחרדים השניים, מעין ייצוג של שכבות החלשות, שפנו באותו יום ובאותה פנייה בדיוק בבקשה להחזיר את הפלרת השתייה למען האוכלוסיות החלשות בישראל. כלומר, כל ההצגה של הדבר הזה היא מעין למראית עין של עזרה לחלשים, של משהו שוויוני, והייתי רוצה לשאול את חברת הכנסת יעל כהן פארן, כי יש לנו כאן גם חברת כנסת בפורום הזה, האם ידוע לנו בעצם מי הנחה או פעל מול אותם חברי כנסת כדי להגיש את הבקשה הזו? מאיפה זה שפתאום שלושה חברי כנסת מסיעות שונות הגיעו עם בקשה דומה לחלוטין? אני לא יודעת, השלב הזה שהם העלו את זה בחזרה, אני לא נראה לי שהייתי שם, שממש יכולתי לעקוב, אבל תראה, ליצמן החזיר את זה, וכשהיה את הדיון בוועדת הפנים של הכנסת, אשר את התקנות, מי ש... אני הרגשתי שהיה הדוחף המרכזי, מרכזי, מרכזי שעניין, זה רופא השיניים, ואני הרגשתי את הלחץ שהיה, למשל, הרשימה המשותפת, שדוב חנין איתנו נגד ההפלרה, אבל נציגיהם האחרים קיבלו לחצים כנראה, לא יודעת אם, לא חושב שמישהו, שום דבר מאחורי הגב, אבל פשוט לחץ של שם צריך ללכת, וזה הנכון, ואין שום פק, וזה רק הם לא מפלירים, ודטרמיניסטית כזאת שלא מסתכלת ימינה ושמאלה. תראו, אני חייבת להגיד שלגבי כל העניין של האחים עופר, ואני לא אוהבת אותם, אני סופרת אותם, אני חסת בהם שאני לא יכולה, ממש את אחד המפעלים שהכי, הכי, הכי עושים נזק למדינת ישראל מהחמישה הגדולים, אבל, ויום הם קיבלו אגב אישור שדה בריר, אם שמעתם, במועצה ארצית, אבל העניין של ללכת ולהגיד שהם אלה שדוחפים את זה, אני לא יודעת כמה זה נכון או לא נכון, אבל אין לנו את ה... לי, אני, יש לנו את המידע הזה, והעניין מספיק גרוע או מופרך והחלטה הזויה, גם בלי להגיד את זה, זה מה שאני רוצה להגיד. ואם מספיק שאם על זה אנחנו נתלים, אז מספיק שהם הולכים וקונים את זה מחול, ואומרים, זה בכלל לא קשור, זה לא הכי מופיע, אנחנו מביאים את זה מחול. כי עד כמה שאני מבינה עכשיו, הם קונים, הם דיברו על זה בוועדה, מי שראה את הפרוטוקול של הוועדה מתחילת החודש, המייעצת, יענו מייעצת, ועדת הכסת"ח, אם תרצו, אני אתן טיפה את ההתגלגלות של הדברים מאז הבג"ץ, אבל הם אמרו שם, קונים את החומר הכי נקי שיש, אני חושבת שדיברו על קונים אותו מחול, אני לא בטוחה, אבל הם כאילו משקיעים בזה שלא יהיה ביקורת שיש בזה ארסן וכל מיני דברים. רגע, אז הם יודעים עכשיו ממי הם קונים את החומצה הפלורוסיליצית? לא, זה לא... אני יכול... אני שמעתי גם יותר מגורם אחד שאני לא יודעתו, מהמדענית, אם אני לא טועה משיחה כאילו עם מדענית הראשית של מדענית הסביבה,
שזה לא בהכרח הקייס, אז הולכים וקונים את זה מחול, את החומצה הפלורוסיליצית. כן, בשנים האחרונות, בעצם מאז שפנו לחברת עופר, כאילו בגלל שהיה רעש ציבורי כזה, שזה אחים עופר, אז ממשלת ישראל קנתה את החומר מחברה ספרדית, והחומר יובא על ידי חברת עמגל. לא יודע למי שייכת, אבל זו השתלשלות העניינים, בשנים שבהם הפלירו לפני שגרמן ומשרד הבריאות הפסיקו את ההפלרה. מה שאמרה חברת הכנסת יעל פארן, כי זה לא חייב להיות חומצה פלורוצילית, זה יכול להיות גם אם ישקיעו בזה עוד הרבה יותר כספים, חומר נקי במרכאות, שזה נטרן פלוריד, קלציום פלוריד. כלומר, המציאו את הספה כדי לקחת אותו חומר אולי ששמים לנו במשחת השיניים. העניין הוא כזה, לא צריכים לשים את החומר הזה. לא צריך לשים, לא משנה באיזה תצורה הוא, אם כפסולת תעשייתית מתעשיית הפוספטים, או כחומר נקי במרכאות, כי זה רק קלציום פלורידי שנכרע במיוחד לטובת העניין הזה, אם יש כזה דבר. זה פשוט לא הגיוני להכניס סלוגן. אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך. מה שאני אומרת, שלא צריך להתאפס לזה שזה חומר כזה או אחר מהתעשייה הזאת, כי אפשר להשיג את זה בדיוק. את האפקט של ההפלרה הוא הבעיה. אחד מהדברים שאנחנו אומרים תמיד בכל מאבק שיש זה follow the money. ואנחנו היינו ב-follow the money. כמה כסף מדובר פה בשנה? זה כמה כסף מדובר, אני רוצה להגיד גם לכולם, היום אין הפלרה, התקנות עברו לפני שנתיים כמעט, במרץ, 16, עוד מעט שתיים. הבג"ץ שלנו הוגש ביולי או משהו כזה, או מאי או יולי, 16, אבל הוא לא בדיוק מה שעצר את זה. עוד הם לא פורסמו, התקנות לא פורסמו רשמית, מה שנקרא ברשומות, הם לא פורסמו, וזה בגלל דבר אחד כסף. אין כסף, אין החלטה בין האוצר ורשות המים למימון ההפלרה. עכשיו, ההפלרה מדובר, רק שתבינו, ב-30-40 מיליון שקל, זה הכל. על פי תשובת משרד הבריאות, העלות היא 50 מיליון. לא שמעתי. על פי תשובת המשרד הבריאות, בשאילתה שלי, העלות המשוערת להפלרת מי השתייה היא 50 מיליון שח לשנה. אוקיי, אז 50, אז בין 40 ל-50, בסדר? אבל עשרות, זה לא מאות, נגיד, על המגנזיום שמדברים להכניס מגנזיום חזרה למים פעלים, מדובר בהרבה יותר כסף. אז אין, הוויכוח, רשות המים מתנגדת להפלרה, הדבר המרכזי שמתנגדת בגללו, לא רוצה להשית על הצרכנים את המחיר, את העלות של זה בתוך המים, כי ברור שמי שישלם את המחיר לצרכנים, משק המים הוא משק סגור, כל המימון של כל התשתיות נכנסות למחיר המים. וזה חלק מהמימון הצטרף למחיר המים, רשות המים מתנגדת לזה. והאוצר לא רוצה לשים כסף, הוא אומר, אתם מים, רשות המים, תעדנו את זה בתוך מחיר המים, אין לי בעיה. אז על זה הוויכוח, אז מדובר על, אמרת 50, אני שמעתי 30-40, בסדר, ההבדל לא גדול. אז גם 40 מיליון או 50 מיליון, זה לא הכמות של החומר, זה גם המכשור של צחסים וניתור, זה הכל ביחד. אז אם תשאלו אותי, זה לא שזה מעט כסף, אבל זה לא מה שגורם לאחים עופר, כימיקלים לישראל, להתערב במדיניות בשביל 50 מיליון שקל. זה כפול שניים הפעם, זה כפול שניים, כי זה במקום לשלם את ההתמנה ברמת חובב, זה לקבל על זה כסף. זה כן, יש בזה משהו. אבל גם, מדובר על כמה? 600 טון בשנה, בסדר? חומר שיוכנס למים, אם מעריכים 600 מיליון, בערך 600 מיליון מק, וזה מיליגרם, סדר גודל, זה 0.7, אבל עשיתי את זה לפי סדר גודל של מיליגרם לליטר, זה יוצא 600 טון. הרבה שואלים למה אין פרסומים, למה האזרחים לא כל כך יודעים מזה, למה בתקשורת לא מדברים על זה, כמה זה חמור. זו שאלה טובה לגבי התקשורת, אם מותר להתערב רגע. אני מודע כמה אנרגיה הושקעה על ידי פעילים חברתיים מכל הכיוונים, להגיע לתחקירים, להתפלח לתוך תוכניות בצורה כזו או אחרת. לא טריוויאלי בכלל שיעל כהן פארן, חברת הכנסת, נמצאת פה מבחינתי. פעילות לוביסטית זה כל כך נושא לא סקסי ולא נתפס בראש של אנשים, כי זה לא כמו גז או דברים אחרים, זה משהו שמכניסים לנו למים, וקשה לנו להאמין שמישהו יכניס לנו רע למים. בכל מאבק שאנחנו מנהלים, יש לנו סדרה של פעולות שאנחנו עושים.
ויש סדרה של דברים שנעשים בשביל שהדבר הזה יקפוץ, אם זה לתקשורת ואם זה ברמה של הלוביזם. עקרונית, הרבה מאבקים, אני מכיר פה כמה חברים מהרבה מאבקים, אבל אם רוצים לעבוד על מאבק בצורה מסודרת, קודם כל צריך להחליט שבאמת אנחנו נגד ההפלרה, ואני מראש אנשים פה באו נגד ההפלרה. כלומר, אין פה עניין של בעד או נגד, כאילו הרוב התנגדו פה. ואני חושב שזו התנגדות נכונה, כי פתאום שמבינים שזה בעצם המים שלנו, שאנחנו מדברים על מים, ומים זה לא רק המי שתייה, אלא זה גם המים שנכנסים לירקות והפירות שלנו, וזה גם המים שאנחנו מתקלחים בהם. ומי האנשים שעליהם צריך ללחוץ עכשיו, בשביל שיסרו או יעצרו, ומה צריך לעשות מבחינה רגולטורית, האם אפשר להעביר הצעת חוק חדשה, להניע הצעת חוק חדשה, או מה צריך ומה אפשר לעשות כרגע מבחינת נחץ פוליטי, ואני אתחיל דווקא איתך. אוקיי, הסיטואציה היא כזאת. זה עבר, התקנות עברו את הכנסת, אני ויעל גרמן הגשנו בגץ, הבגץ אמר לממשלה, תגידו למה לא התייעצתם. זו הייתה התשובה של בגץ בפעם הקודמת, הם אמרו, כל שאר הטיעונים לא מעניינים אותנו, לא מקבלים אותם, אבל לא התייעצתם, זה הטיעון שכאילו שכנע, אוקיי? אז מה עשה משרד הבריאות? קיבל החלטה שאוקיי, בנובמבר התכנסה ועדה מייעצת, כאילו ועדה מייעצת לאיכות מי השתייה, עשו דיון, אני יכולה לשלוח לכולם את הפרוטוקול, ממש היה לפרוטוקול, וחלק מהאנשים אמרו שם, טוב, אנחנו יודעים שזה סתם דיון, זה לפרוטוקול, אז נגיד את הדברים, פשוט מדהים. לא היה שום דיון רציני, שעה וחצי, החליטו בעד, אז מבחינה פוליטית זה כבר עבר את הממשלה, זה כבר עבר את הכנסת, זה בבגץ. הלחץ שלנו, אנחנו פנינו לבגץ, להגיד שזה לא לגיטימי כל ההליך הזה שהם עשו, שהוא בכאילו, אנחנו עכשיו מרגישים שהלחץ צריך להיות ציבורי, כאילו שזה יהיה פרה ציבורית להשאיר את זה בדיון הציבורי, כמה שזה קשה, אנחנו יודעים, כדי שבגץ לא יפסול ויזרוק אותנו מכל המדרגות ויגיד, הם התייעצו, הנה, שלום, ביי. אנחנו רוצים מאוד שבגץ יגיד להם, סליחה, התייעצות, תעשו את התהליך כמו שצריך, ואז זה יכול לחזור לכנסת להתייעצות אמיתית, אחרי שתהיה ועדה רצינית, אז אנחנו נכניס את זה שוב לדיון, אולי קצת ברוח אחרת, שוב, תלוי מה תהיה הוועדה האחרת שיתייעצו איתה, ומה היא עוד תשמע. בקיצור, המטרה זה לפתוח מחדש את הדיון, והמפתח פה הוא רק בגץ, והמפתח לבגץ הוא, אני לא מאמינה בהפגנות מול בתי שופטים, אבל בזירה ציבורית, רעש ציבורי בזירה ציבורית. אגב, אנחנו גם לא יודעים מי הרכב, כי נאור הייתה בראש הרכב, וכמו שאתם יודעים, היא פרשה. בעיניי, שהדברים לא ירדו מסדר היום, או יעלו לסדר היום. התקשורת זה באמת מאוד קשה להגיע אליה, כמו שאמר מי שדיבר לפניי, כל מה רוצים משהו חדש, אז אולי כן הפגנות, אולי כן משהו כזה, אבל בעיניי, לא מול בגץ ולא ישירות, מול השופטים, זה לא יועיל לעניין. ציבור סביב זה, זה יכול להיות העניין כרגע המרכזי, ואולי גם בעקיפין מול רשות המים, שלא הסכימו לדבר הזה, שלא הסכימו להעלות את מחירי המים, אולי לזרוק את זה, להפנות את זרקור לזה שמחירי המים יעלו, בשביל לזרוק לנו רעל במים, זה יחבר לאנשים קצת דברים, קצת בשכל, לאן המדינה הזאת הולכת, ומה היא עושה לנו. אני חושבת שאנחנו צריכים לדרוש משאל עם, צריך להיות הצבעה, והציבור צריך להחליט. אני לא חושבת שמספר אנשים בודדים בממשלה שלנו, לא משנה מי הם וכמה הם יודעים או לא יודעים, לא אמורים לקבוע בשביל 8 מיליון איש מה נכנס למים שלנו. אנחנו קובעים מה נכנס במים שלנו, זה המינימום שאנחנו יכולים, אנחנו כל כך משלמים על הכל. אז אנחנו צריכים לדרוש שיהיה הצבעה, עד כמה שזה נשמע לנו עזוי אולי ברמה הזאת של ההתקבצות שיחה הזאת, אבל זה מה שצריך להיות. וזה לא יהיה אם אנחנו לא נדרוש. איך אנחנו נדרוש? אנחנו צריכים להחליט איך אנחנו עושים תוכנית פעולה, אבל לדעתי זה מה שצריך להיות. כפי שיעל אמרה, היינו בבגץ, been there, done that. אף אחד שם לא הולך לשנות את דעתו, לא מלמעלה ולא מלמטה, וזה צריך לבוא מהאמצע שזה העם. אנחנו צריכים לגרום לזה שזה ישתנה. והדרך שזה ישתנה זה שפשוט כל אחד, כל בן אדם יעלה פוסט, יגיד משהו, יצא לרחוב, כל אחד בהתאם למה שהוא יכול. למי שלא יכול לצאת מהבית, תעשה משהו, שתשתף, שתגיד, זה אחריות קולקטיבית וזה אחריות אישית. לדעתי זה הבטום ליין, כאילו לפחות שלי.
מי שכן נראה לי מכל השחקנים שעומדים לפנינו, למי אנחנו יכולים לשים לחץ ואולי לעשות פעילות אקטיביסטית, זה נגד משרד הבריאות, שהם בעצם, זה תחת אחריותם, וכמו שיעל ציינה, זה רשות המים, אבל שם צריך להיזהר, אנחנו צריכים אולי להיות בצד שלהם, כי אנחנו יודעים שעכשיו הם לא כל כך רוצים לשלם את, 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 את הכסף שצריך כדי להפליר את המים, אז אולי אפשר למצוא פה, לשים חץ בין משרד הבריאות לרשות המים. אז אני חושב שיש לנו פה איזה משחק, אבל עוד פעם, צריך להגיע לאינפורמציה מדויקת, ואם קונים את זה מחול, לדעת מאיפה זה בא מחול, ומי קשור לזה, ואם זה בא מהארץ, וזה בא באמת מתוצאה של כימיקלים, אז זה שני דברים שונים ושני מלחמות שונות לדעתי. אני חושב, גיא, אתה שאלת שאלה טובה, מול מי אנחנו מרכזים את המאבק? האסטרטגיה שלנו לפני 5 שנים, הייתה לפני שיעל נבחרה כשרת הבריאות, ובזמן שהפכה לשרת הבריאות, אנחנו תקפנו את משרד הבריאות, והיינו עם שלטים יהודיים של כל אחד מהפקידים שקשור בהפלרה. ושצעקנו שם, צעקנו, כלומר, הנפנו את השלטים שלהם, דווקא של הפקידים, לא של הפוליטיקאים, של הפקידים גם, של אותם פקידים שאחראים פיזית להכנסת ההפלרה. ואני חושב שזה יכול לעשות עבודה טובה. שוב פעם, שהם יבינו שהם לא יכולים להחליט החלטה, בגלל שזה להיות שותפים להחלטה, בגלל שפוליטיקאי החליט משהו, ואנחנו רואים אותם. וזה מה שצעקנו, אנחנו רואים אתכם, יודעים מי אתם, וכל אחד, זה היה ממנכ״ל משרד הבריאות, ועד אחראי בריאות השם, והמהנדס להפלרה. השלטים עדיין קיימים, ומה שמצחיק ועצוב, זה אותם דמויות. זה אותם דמויות עדיין. מבקש ממי שמאזין, אנחנו יוצאים לפעילות, ואחד הפעילות זה גם ללחוץ עליהם דרך הרשת, לכתוב להם מכתבים. אורלי, איפה את יכולה לשתף את הקישור? אז זהו, אז גם רציתי להגיד שיש הרבה ששואלים מה אפשר לעשות ואיך אפשר לעזור. אני לא יכולה לשתף את הקישור בתוך הצ'אט של יוטיוב, הוא לא מאפשר לי לשים קישורים. אתם יכולים להיכנס או לאיבנט שלנו בפייסבוק של העוצרים את ההפלרה, דיון בדקה ה-90, או לעקוב אחרי הדף של כל העם, התנועה לדמוקרטיה ישירה, או מעלים את התדר, שגם שם יהיה את הקישור. אז מה שאני אבקש מכל מי שנמצא פה, אנחנו נצטרך עוד מעט לפעילות תכלס, אם זה פעילות לובינג ואם זה פעילות שטח. אז פשוט תירשמו ותשאירו את הפרטים שלכם, ויוסיפו אתכם לאיזה וואטסאפ, שנוכל להניע את הפעילות הזאת בצורה יותר פשוטה. אז פעילות הלובינג בעצם מתרכזת בנושא של משרד הבריאות, והוועדה שנמצא, ועליהם נפעיל את הלחץ. כמובן שאפשר להתחיל בדברים קצת יותר קלים, של כמו קמפיינים של כתיבת מכתבים, לעשות, למלא את האימיילים של משרד הבריאות עם אנשים שכותבים על הפלור, להתחיל להעלות את זה לסדר היום, אולי בחימום, ולדעתי בצורה טקטית ליצור אולי כמה הפגנות יותר קטנות, ואז קצת להגביר את הלחץ. אני גם חושבת שתודעת הציבור, זה מאוד מאוד חשוב, אני נתקלת כל יום באנשים שפשוט בשיא התמימות אומרים לי, מה, אבל פלואוריד זה בריא, זה טוב להיריון, זה טוב לשיניים. אני חושבת שזה חלק, גיא, מאוד מאוד חשוב של להעלות את תודעת הציבור, הסברה, איכשהו ככה אנחנו צריכים לחשוב על מוקדי הסברה או דרכים, פייסבוק, אנשים חייבים להבין, הם לא יודעים, אנחנו צריכים לדבר לאנשים בגובה שלהם, ברמת המודעות שלהם. אסור לנו לגמגם בנושא של הפלואור. הפלואור הוא נזק והוא לא בריאות. לא לבוא ולהגיד, אנחנו נעשה אותו בצורה כזו, נביא את זה מדינה אחרת, נזקק אותו וכו'. אסור לנו ליפול פה. אסור לנו ליפול פה, צריך להגיד, נקודה, לא רוצים פלואור. אנחנו לא צריכים להרעיל את המבוגרים ואת כל העם, שם הששת. צריך להבין מי מושך באינטרס. אנחנו כבר לא ילדים, כבר עברנו כמה מאבקים, ואנחנו מבינים שדברים כאלה, הם לא קורים ככה סתם מעצמם. אנחנו צריכים קצת להבין את הרעיון יותר טוב. זה לא שפתאום משרד הבריאות ואיזה 3 חברי כנסת החליטו להתחיל לדאוג לאוכלוסיות החלשות ולבריאות של השיניים שלנו.
אנחנו חייבים קודם כל להפסיק לספר את הסיפור הזה, כי זה לא מה שקורה. אם יש כאן מישהו אחד שיושב פה עכשיו בינינו, או מהמאזינים שלנו, שחושב שהתהליך של מה שאנחנו עוברים עכשיו, זה שבעצם היו שלושה חברי כנסת שפתאום התחילו לדאוג לשיניים של האוכלוסיות החלשות, הוא באוט לגמרי. זה לא מה שקורה, זה ההצגה. וההצגה הזאת היא קורית כי יש מניעים אחוריים, והמניעים זה כסף, זה מה שמניע. אבל זה כסף קטן יחסית, לפי מה שנאמר. זה לא כסף קטן יחסית, זה כסף גדול, הוא חשוב. אתה לא היית משחרר כל כך מהר 50 מיליון בשנה, ובטח לא כשאתה צריך לשלם גם 50 מיליון אולי על התמנה. שמי שדוחף פה את הכל זה למעשה איגוד רופאי השיניים. ואני שואל את עצמי, איזה אמירה נאיבית זאת, כאילו, איגוד רופאי השיניים דוחף לתוך המים שלנו לשטוף, להוריד, שבתוך הרפואת שיניים הוא משמש לשטוף, וחלילה לא לבלוע, זה כתוב על הבקבוקים של הפלוריד, אז איך זה מסתדר ואף אחד לא אומר מה קורה פה? איך קרה שפתאום שלושה חברי כנסת הגישו את אותה הצעה באותה הלשון, פתאום ביום אחד, על הרעיון של צריך להחזיר את ההפלרה? למה? איך זה קורה? זה התהליך שאני רוצה להבין אותו, הרי יש משרדי לובינג בכנסת, שמן הסתם, ככל הנראה, בגלל שזה נוסח כזה אחיד, משלושה חברי כנסת מסיעות שונות, אז הייתה פה יד מנחה. אני רוצה לדעת מי שם את השחקנים, מי הבמאי של ההצגה. מי הבמאי של ההצגה שאומר לנו שרוצים לדאוג לי לשיניים. אני לצורך העניין אוכלוסייה החלשה המוחלשת, ברוך השם אני מבקש, דורש מממשלת ישראל, אל תתעסקו לי הדוד שלי. אני אדאג לשיניים שלי, בסדר? תעזבו את המים נקיים. אתם צריכים לדאוג לזה שהמים יהיו ראויים לשתייה. זה הכל. ההפלרה היא לא דאגה למי השתייה. מי השתייה תקינים. אל תכניסו להם חומרים שאין לנו צורך בהם. אל תבואו ותגידו לי תרופה בדאגה לשיניים. תעזבו. אנחנו נדאג לשיניים. אם צריך נצחצח שיניים, אם צריך נאכל פחות סוכר, נאכל בריא, עזבו אותנו מההפלרות שלכם ומהדחיפה של פסולת תעשייתית רעילה, כי זה מה שהחדירו. ההפלרה היא לא עכשיו רוצים להביא פעם ראשונה, היא כבר הייתה, אנחנו יודעים מה היה. שצריך לעשות את הקמפיין, מה שאתה אמרת, זה מה קרה שפתאום שלושה אנשים, שלושה חברי כנסת פתאום התעוררו. מסיעות שונות, מחולקות לפי הקטגוריה של מה שנקרא אוכלוסיות מוחלשות. חרדים אשכנזים, חרדים ספרדים וערבים. וואו, אמיר, ממש ישראל מדינת הצדק העולמי, כאילו. אמיר, זה אותו דבר מה שקרה, שפתאום ליצמן אומר שסיגריות זה בריא, ואז חיים רידין... יש לזה סיבה, אהוד, עשו על זה כבר תחקיר, יש לזה סיבה, ליצמן מקבל מאותה חברה פרסומים בעיתון שלו במודיע, בלי סוף. אמיר, זה נכון. עשית, בדיוק זאת הנקודה שעלית עליה, follow the money. בדיוק, זה מה שאני אומר, זה לא כיוונים שהם לא זה, follow the money, זה הכל. אז אם לצורך העניין אומרים לנו שזה 50 מיליון, אז 50 מיליון, אנחנו נראה אם בסוף זה גם באמת עלה 50 מיליון. העלות המשוערת, גם חברת הכנסת בתשובה שלה, 30, 40, 50, זה כבר פי שתיים, זה לא סכומים קטנים, אולי זה יהיה קצת יותר בסוף, אולי פתאום מסתבר שצריך יותר חומר, הם לא יודעים גם בדיוק להגיד, גם הם רוצים להטיל את זה במס מסוים על חברות המים דרכנו. לא משנה במה מדובר, בסופו של דבר מי שמאשר את זה ומביא את זה זה משרד הבריאות. אז זה גם צריכה להיות מטרה בדרך שלנו, באיזושהי צורה. אני מסכים איתך שלגמרי, to follow the money זה רעיון מעולה, אבל צריך לצאת עם נתונים נכונים ומדויקים. לפחות אני אוהב לעשות תחקיר, אני אוהב לעשות רעש, אבל לפני שאני עושה רעש, אני רוצה לדעת שמה שאני אומר הוא נכון ומדויק. אז ברמת התחקיר הגמור והסגור, יש לנו 13 חברי הוועדה, ויש לנו 3 חברי כנסת, ויש לנו כבר 16 יעדים, פלוס מנכ"ל משרד הבריאות והשר. אז יש לנו כבר 18 מטרות. אני תלך על... שם בסרט. עכשיו, מי הזין אותם? חברות עסקיות, זה מה שהן עושות. כולם יודעים את זה כבר. אז אני לא יודע אם אני צריך לרוץ אחרי החברה הזאת שמוכרת ודוחפת את זה.
מי שצריך לתת את הדין זה בעצם נבחרי הציבור ועובדי הציבור שלנו. תמיד נבחרי הציבור, ולכן ההפניה למקורות אחרים היא נראית לי קצת, קצת תמועה, כאילו על מי אני עוד יכול ללחוץ אם לא על נבחר ציבור שלא יקבל החלטות שאינן לטובת הציבור. זה לא מספיק שאנחנו קבוצה של 100 איש נלך להפגין מול ליצמן. אנחנו צריכים אלפים, עשרות אלפים ומאות אלפים שיעמדו מאחורינו. אני מקבלת כל המודעות של אנשים שאומרים על מה את מדברת בכלל. זאת אומרת, בשביל שיהיה לנו תמיכת הציבור, אנחנו צריכים שהם יהיו מאחורינו, הם צריכים קודם כל להבין. יש פה עבודה קודם כל של הכנה. אתה מדבר על לצאת לרחובות לפני שבכלל הכנת את האנשים, מי יצא לרחובות? לפני שנה או בערך שנה, גם, זאת אומרת, בהשראת אהוד לשם, גם אני ועוד כמה עשרות, אולי יותר, גם שי אביב, אני חושב, ואשתו בזמנו, הגשנו תלונה במשטרה נגד, נגד שר הבריאות, להרעיל את המים של יושבי ישראל, כשהוא בעצם עובר על, על חוק הרעלת מים, אוקיי? אחד, יש לי את זה פה. בכל אופן, זה משהו ששווה לשקול, רגע, זה משהו ששווה לשקול, כי אז זה לא עבד, אבל היו עשרות בודדות שבכלל היו בעניין. היום, עם התפוצה שהגענו אליה בחודש האחרון, ובטח אם כולנו פה מעורבים, יכול להיות שאנחנו יכולים להגיע למאות ואולי אלפי אנשים במשטרה. למרות שזה לא יעבוד חוקית, אוקיי? זאת אומרת, אי אפשר להגיש תלונה נגד ליצמן כי הוא סגן שר הבריאות והוא עושה את זה מתוקף תפקידו, אבל להגיש תלונה במשטרה וכל אחד מצלם את עצמו אחרי התלונה או לפני התלונה, יש פה עכשיו משהו ויראלי, שכל אחד מראה את עצמו, גם אני, לי אכפת מהמשפחה שלי, והגשתי עכשיו תלונה במשטרה נגד הרעלת מים, נגד הכוונה להרעיל את המים על פי חוק XYZ, לא משנה כרגע. בז תקשורתי, תקשורתי אני מדבר, לא דיגיטלי בפייסבוק, אלא התקשורת תתחיל אולי להתעניין בזה, וגם התקשורת, אם אני חוזר מה שאמרתי קודם, עשויה להתעניין בקמפיין שלטי חוצות בחצר הרב, או קמפיין ליפלץ, בטח ובטח ערוץ 7 או ערוצים של החרדים. הכי חשוב אבל זה להשאיר את הנושא חם, וכל אחד שצופה, וכמובן מי שבפאנל, לקחת על עצמו לעשות משהו אחד ביום או בשבוע, שהוא עוזר להעלות את המודעות לדבר הזה, ולכוונות של הממשלה להחזיר את הפלרת מי השתייה. זה חייב להיות בידיעה של הציבור. זה קשה כשיש כל כך הרבה דברים עם ביטן עכשיו ואשתו וכו, אבל זה לא, זה חלק מהעניין, זה חלק מהשחיתות. גיא, אמרת באיזשהו שלב שאתה לוחם בשחיתות ועכשיו באת לפה, אתה ממשיך ללחום בשחיתות, גיא. הפלרת זה שחיתות שחבל על הזמן, לא שום דבר אחר. הרבה אנשים נראה לי נחשפו לנושא הזה פעם ראשונה דרך המשדר הזה, אז פה כן השגנו מטרה. ואפרופו זה, לשתף, לשתף, לשתף. צריך לשתף את השידור הזה עכשיו. לשתף את השידור, לשתף את החברים, ואם יש לכם עיתונאים, חברים שיכולים להניע את זה לתקשורת, פשוט לפנות אלינו, להגיע אלינו, ולהתחיל להעלות את המודעות הציבורית, הכלל ציבורית בנושא ההפלרה. שחיתות, הפלרה, זה הבריאות שלנו בסופו של דבר, מדובר על הבריאות. הבריאות שלנו, של הילדים שלנו, ויש פה חשיבות מאוד גדולה, למרות שעכשיו מה שבוער בחוץ זה השחיתות. אז בואו ננסה להעלות את זה למודעות הציבורית. תודה רבה לכולם, היה לי ממש ממש כיף. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.